כאלה, אתה מגיע למשרד שלהם, אז הוא יושב על כיסא מסתובב של משרדים, והוא מכיר אותך מהעבר. עכשיו, אלה שמכירים אותך מהעבר, לא כל כך נעים להם לפגוש אותך כשהשם במעלה. כי כאילו, מה, הוא ידבר לך עכשיו כמו חבר, הרי הוא עכשיו מאן דאמר. אז איך שהוא מגיע, הוא קלט אותו, אז הוא מסתובב עם הכיסא לצד. כן, מה אתה אומר? עכשיו, הוא יושב, הוא כאילו לא רואה אותו. לא רואה אותו, לא שם לב אליו, לא... הוא יושב שם, אחרי איזה רבע שעה, שלום. אני יכול לעזור במשהו? אתה נראה לי מוכר. מכירים שנים. תראה, אני לא יודע, נראה מה יהיה. מה קרה? קיבלת מקום? עכשיו תעזור לאנשים, בשביל זה שמו אותך פה. אדם שנהיה שליח של ציבור, הוא נהיה, הוא בא לפה בשבילם, ולא הם בשבילו. אנשים התבלבלו בדרך. אתה הלכת, משה רבנו עליו השלום, מה הוא היה? מנהיג של עם ישראל, איך הוא נקרא? מדברנה דעמה, אומר הזוהר, מדברנה דאומתה. המנהיג של העם, מה זה מדברנה? מנהיג. מדברנה מלשון מדבר. אני למטה ועם ישראל דורכים עליי. אני בשבילכם פה, לא אתם בשבילי. אני לא הלכתי להיות מנהיג כדי לקבל רכב, משרד, משכורת, מעמד, ולדרוך על הראש שלכם. הפוך, אתם תדרכו על הראש שלי, אני באתי לעזור לכם. ומשה רבנו, איך קוראים לו? משה רבנו, עליו השלום, תקראו איך קוראים את זה במילה אחת, מרעה. מרעה, כמו מרעה, כולם דורכים עליו ואוכלים ממנו ונהנים, והכל בסדר, באים הבעלי חיים, מרעה. אני פה בשבילכם, זה משה רבנו. עם עין, מכן אינם שפחה אשר כתבת, אמר רש"י אומר, הרי אני בשבילם, ואם הם לא נמצאים, אז למה אני? אז תמחוק אותי, כך אומר משה. שמעתם היבט של מנהיג אמיתי.